בנוף הבתים הישנים אשר היו צילי בימי ילדות, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. נוף הבתים כבר מתפורר וקירותיו נעלמים, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העצים המתקלפים אשר היו צילי בימי ילדות, כבר נשברו הענפים, קבצה זקנה פתאום. אני הולך ואת איתי והם כולם נעלמים, קבצה זקנה פתאום. איזה יום היום בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בנוף הבתים הישנים אשר היו צילי בימי ילדות, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. נוף הבתים כבר מתפורר וקירותיו נעלמים, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח.
בגן העצים המתקלפים אשר היו צילי בימי ילדות כבר נשברו הענפים, קבצה זקנה פתאום, אני הולך ואת איתי והם כולם נעלמים, קבצה זקנה פתאום. איזה יום היום בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף. שלום לכם חברים יקרים, שלום לכם שיפמן, מחזור הכי כיף בעולם, כולם יודעים את זה. וואו, איזה כיף לכם, איזה חוויה, מה זה עצוב לי שאני לא באה ולוקחת חלק פיזי מכל הנושא הזה. אז הטיול שעשיתם בטירת כרמל, וואו, הרגשתי חלק, זה הצליח. יוסי וסימי, אני רוצה להגיד לכם קודם כל תודה על השיחות טלפון, על השיתוף. נתתם לי בכל התהליך הזה להרגיש כאילו אני איתכם, על כל חלק שאתם עוברים איתו. יוסי, איזה רעיון מדהים להסתובב בטירה. סימי, כל הכבוד לחבר של הבת שלך, כאילו כל אחד באמת לקח חלק מדהים. ליאורה, יוסי וסימי, כל הכבוד על כל העשייה. אני מתגעגעת לכולכם, מצטערת שלא אוכל להגיע. יש מצב נתון כרגע, אני ברור אגיע בקיץ. כשתהיו במסיבה אני מקווה שנוכל לעלות על הסקאי ולראות אתכם. אנחנו מחזור מדהים, אוהבת אתכם, קשה לי לא להיות איתכם, אני מאחלת לכם הצלחה בכל דבר שאתם עושים, שיהיה ערב מוצלח, ותודה, תודה על הרעיון הזה שאנחנו עדיין עם הוידאו הזה לוקחים חלק. אוהבת אתכם, אתם בליבי כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. ביי. שלום חברים, יום הולדת שמח לכולם, מאחלת לכל אחד ואחד מכם. בגיל 60 זהו גיל שבו אפשר להתחיל לנסות ולפתוח עיניים ולגלות את היופי המסתתר בכל דבר. אז מה שנשאר לי לאחל לכולם, הרבה בריאות ואושר, ורק להיות גאים במערכת שהגענו כל אחד ואחד מכם. אוהבת את כולכם. חווה סגי שיש. ביי. שלום, שלום, שלום לכולם, שלום לכל הנמצאים. ברוכים הבאים לאירוע. אני כל כולי כואב שלא יכולתי להגיע לאירוע הזה. וואו. קודם כל אני מתרגש. אני חייב לומר לכם שהתרגשות כזו לא זכורה לי המון זמן. בכל אופן אני צריך להמשיך הלאה, אני יודע שהזמן קצר. אני דוד הרוש,
כולם זוכרים אותי בשם דדה. עזבתי את הארץ בשנת 1992, הגעתי לארצות הברית, אני חי בפלורידה, מדינה מאוד חמודה, מדינה מאוד טובה, ושקטה ויפה. אני מתרגש. אני לא יודע איך להגיד לכם את זה, אבל אני מתרגש. בכל אופן, 40-42 שנים חלפו מאז, אבל את הזיכרונות של אז אף אחד לא ייקח ממני. לא 40 שנה, לא 100 שנים, אף אחד לא ייקח ממני. את החוויות, את הדברים הנפלאים, את הדברים הכי טובים של החיים עברתי מחלק מכם ומרביתכם. 40 שנה או 42 שנים מאז שלא דיברתי, לא התראינו עם אף אחד, לא התראינו עם חלק, התראיתי חלק מכם ולא התראיתי עם כמה מהם. אני חייב לומר לכם שבמשך כל התקופה הזאת, אם זה היה בצבא ואם זה אחרי הצבא ואם זה בהרבה מקומות, תמיד היה לי חלום, הלוואי ואני אפגוש חבר'ה מהכיתה, הלוואי ואני אמצא איזה חבר'ה מהכיתה, הלוואי ואני יחדש קשר עם חבר'ה מהכיתה. האמת שתמיד חשבתי שהכל נעלם. גם כשיצא הפייסבוק, ניסיתי לחפש, ניסיתי למצוא אנשים, לא היה לי קשה מאוד למצוא אנשים. היה לי מאוד קשה לאתר את האנשים, לא יודע איך הם נראים היום, לא יודע אם שינו את השם או לא שינו את השם. בכל אופן זה היה מאוד קשה. ולהפתעתי הרבה, אני רוצה להודות כאן באופן מאוד מיוחד לשוקי. לפני 3 שנים בערך הוא בא לבקר אותי, וזו הייתה לי הפתעה מאוד נעימה. שוקי, אני אוהב אותך, עשית משהו לא יאומן. וכששוקי בא אליי, גישר אותי עם גבי וגישר אותי עם דליה, ומפה החל כל הקשר והחל הוואטסאפ והחל כל העניינים. אני כל כך שמח שיש את הדבר הזה, ואני כל כך עצוב שאני לא איתכם, אבל רציתי לומר לכם, לכולם, בלי יוצא מן הכלל, לכולכם שם, כל אלה שיושבים ורואים אותי עכשיו, הלב שלי איתכם היה, נשאר וישאר לתמיד. אם יש מישהו שיבוא לבקר בארצות הברית ומגיע לפלורידה, אני אשמח מאוד לארח אותו, וכמובן שללא שום צל של ספק, גבי לנקרי יהיה מאוד שמח להיות חלק מזה גם. ושוב, אני מודה לכם. אתם פשוט נתתם לי להרגיש כרגע כאילו אני חלק מכם ואני איתכם. ואני אומר לכם שוב, אני אוהב אתכם. אנחנו עוד נשתמע, אנחנו נתראה. אגב, אני אבוא לבקר בפסח. אם יש מישהו מכם שרוצה להיפגש איתי, רוצה לשוחח איתי, אני אשמח מאוד. אז תשמרו על קשר. אוהב את כולכם. I love you all. איחולים לכולם מיוסי בלבול, וגם רציתי לשתף אתכם בחוויה שהייתה לנו יחד בגיל 15 בערך, בעלייה לבית ספר עם הילקוט התחום שלי. למי קראת בן 60 יא בן 1000? תרגיעו. ראית שזה הוא התחיל? הוא לא התכוון, הוא התכוון לגיל שלך, לא לכללה. לא, מה, אני בן 60? מה, אתה לא יליד 59? כן, אני יליד 59. רגע, תני לי לחשב, תני לי שנייה. נו. עכשיו, אנחנו 2018, נכון? לוקחים את 8, מורידים 1, נשאר לנו 7, 1 זוכרים בראש, לוקחים את 7 שנשארו, מורידים את 1 שזכרנו בראש, נשאר 6, מוסיפים 0 וואלה, אני בן 60. לא מאמין, אלוהים, איך עבר כל כך מהר. תגיד, אפשר עוד 60?
הוא לא שלח. אחיי ואחיותיי היקרים, שלום לכם. למי שלא מזהה, יוסי ארגז, טירת הכרמל לשעבר, היום גר בקריית אתא, בפנסיה כבר 8 שנים, ברוך השם. ורציתי לאחל לכם היום, בהגיעכם לגיל 60, שהיום הזה הוא יום מיוחד ביהדות, זה לא סתם יום. אומרים שמגיע לגיל 60, נפטר מעונש כרת, חס ושלום, זה עונש חמור מאוד ביהדות, וצריך לשמוח ביום הזה, ויש גם ברכה שצריכים להודות על היום הזה, ברכת שהחיינו. כמובן שצריך לצרף לזה בגד חדש או פרי חדש, ואז לברך ולשלב את הברכה הזאת עם הבגד או הפרי, ולהתכוון על הגיל 60, שעברנו את הגיל הזה, וברוך השם התפטרנו מעונש כרת. בפרקי אבות אנחנו לומדים את זה שאנחנו אומרים בין 5 למקרא, בין 10 לתלמוד, בין 13 למצוות, בין 20 לרדוף, בין 30 לכוח, בין 40 לבינה, בין 50 לעצה, ובין 60 לזקנה, ו70 לשיבה, 80 לגבורות, 90 לשוח, ו100 עבר ובטל מן העולם. אבל התורה לא מתכוונת להגיד שגיל 60 זה זקנה, אלא הכוונה לחוכמה. זקנים בתורה זה חוכמה. כמו שבפרקי אבות בפרק משנה א' אומרת שמשה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים. זקנים הכוונה לחכמים של עם ישראל. ולכן אנחנו צריכים לשמוח שהגענו לגיל 60, כי יש לנו המון ניסיון בחיים, יש לנו המון חוכמה מכל מה שעברנו בחיים שלנו. עם הילדים, עם העבודה, עם אנשים, עם הבעלים. ועוד דבר קטן שאפשר להוסיף, גיל 60 בגימטריה, באותיות א' ב' זה סמך, סמך בגימטריה. אבל סמך כותבים אותה סמך מם וכף סופית. מם בגימטריה זה 40, כף זה 20, ביחד זה 60. ועוד סמך 60 זה 120 שנה. זאת אומרת שהגענו בסך הכל למחצית הדרך. וברוך השם יש לנו עוד 60 שנה, כמו משה רבנו עליו השלום, שזכה ל120 שנה מלאות. כמו אהרון האחיו גם כן. ולכן אנחנו עדיין רק במחצית הדרך, ואנחנו צריכים לשמוח שהגענו לגיל הזה, ולחיות את החיים שלנו בשמחה ובאהבת חינם. ובהזדמנות זאת רציתי לאחל לידידנו היקר שלמה הרשקו, שתהיה לו רפואה שלמה בסייעתא דשמיא, ואם מישהו מכם יכול לקבל לעצמו קבלה קטנה אבל חזקה, לעמוד בה, לקרוא פרק תהילים, או איזו מצווה קטנה, או חסד כלשהו, לרפואתו, זה מאוד מאוד יכול לעזור לו. אני מאוד מקווה בעזרת השם שאני אוכל גם לפגוש אותו בקרוב. ובזאת אסיים, אני לא רוצה להכביד עליכם ולהטריח אתכם יותר מדי. אני מאחל לכם שמחה, אהבת חינם, שיהיה לכם גמילות חסדים, שתוכלו לזכות בגמילות חסדים, כי זה דבר גדול מאוד בתורה. שיהיה לכם כל טוב, ואני אשמח מאוד בקרוב לראות אתכם. כל טוב. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העצים המתקלפים אשר היו צילי בימי ילדות, כבר נשברו הענפים, קפצה זקנה פתאום. אני הולך ואת איתי, וכולם נעלמים, קפצה זקנה פתאום. איזה יום היום בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח.